הסיפור הלא מוכר על הגעת הווייקינגים לאמריקה. הנרטיב ההיסטורי המקובל מתחיל לרוב בשנת 1492 עם הגעתו של קולומבוס לאמריקה. אך מתחת לשכבות הזמן, הממצאים הארכיאולוגיים חושפים אמת מדהימה ומורכבת הרבה יותר. 500 שנים לפני שהספרדים הניפו את דגלם בעולם החדש, ספינות דרקון נורדיות כבר חצו את צפון האוקיינוס האטלנטי. האיש שעמד בראש המסע הזה לא היה שודד ים פשוט, אלא מנהיג וימאי מיומן בשם לייף אריקסון. הוא גדל במושבות המבודדות של גרינלנד, בקצה העולם המיושב של המאה העשירית, וחיפש את הדרך להרחיב את גבולות עולמו אל מעבר לאופק המוכר. ההחלטה של לייף לצאת למערב לא הייתה מקרית. הוא שמע עדויות מרתקות מהמלאך ביארני הריולפסון, שבמהלך שערה סטה מדרכו וראה מרחוק קו חוף מיוער ושונה מאוד מגרינלנד הקפואה. בשנת 1000 לספירה, לייף רכש את ספינתו של ביארני, גייס צוות של 35 גברים עזים והפליג אל הבלתי ידוע. באותם ימים, הניווט הסתמך על הכוכבים, על מעוף הציבורים ועל אבני שמש שסייעו למצוא את מיקום השמש גם בערפל כבד. המטרה הייתה ברורה, למצוא את הארץ המסתורית שהייתה עד אז רק בגדר שמועה. לאחר ימים ארוכים של הפלגה בים סוער, הצוות זיהה יבשה. הם הגיעו לאזור צחיח וסלעי, מכוסה בלוחות אבן ענקיים וקרחונים. לייף העניק למקום את השם הלולנד, שמשמעותה היא ארץ האבנים השטוחות, אזור שמזוהה כיום כאי באפין שבקנדה. הם לא עצרו שם והמשיכו דרומה לאורך החוף, עד שהנוף השתנה ליערות אבותים וחופי חול לבנים. למקום הזה קרא לייף מרקלנד, ארץ היערות, ככל הנראה אזור לברדור של ימינו הן. עבור הווייקינגים שחיו באיים נטולי עצים, היערות הללו היו משאב אסטרטגי יקר מפז לבניית ספינות ובתים. המסע הגיע לשיאו כאשר הספינה נכנסה למיצר מים רגוע והגיעה לארץ פוריה באופן בלתי רגיל. האקלים היה מתון ובנהרות שחו דגי סלמון גדולים ורבים יותר מכל מה שהכירו בצפון. הטירקר, אחד מחברי המשלחת, גילה בתוך היערות גפני יין שצמחו פרא, תגלית כה מרעישה שהעניקה למקום את השם ההיסטורי, וינלנד. במיקום המכונה כיום לנס או מדוז, בקצה הצפוני של ניו-פאונדלנד, הקימו הווייקינגים את לייפסבודיר, מגרי קבוע שבנויים מבוץ ואבן ששימשו כבסיס לחקירה ולמסר. אך השלווה לא נמשכה זמן רב. הווייקינגים לא היו לבדם ביבשת, הם נתקלו באוכלוסייה המקומית שאותה כינו בבוז סקריילינגס. בתחילה נעשו ניסיונות לסחר חליפין, אך פערי התרבות והחשדנות ההדדית הבילו במהרה לעימותים אלימים. למרות היתרון הטכנולוגי של הנורדים בכלי נשק מברזל, הם היו מעטים מדי בלב טריטוריה עוינת ורחוקה אלפי קילומטרים מכל עזרה. המרחק הלוגיסטי העצום מגרינלנד ומאיסלנד הפך את ההתיישבות לבלתי יציבה. אחר חורף אחד, לייף החליט את ההחלטה הפיקוחה לחזור הביתה, כשהוא משאיר מאחריו את החלום על התיישבות קבועה באמריקה. לייף אריקסון חזר לגרינלנד כגיבור, וזכה לכינוי לייף המזל, אך סיפורו של וינלנד עבר במשך מאות שנים רק דרך הסאגות של האיסלנדים, סיפורים שנתפסו לעתים כמיתולוגיית ולב. כל זאת השתנה בשנות ה-60 של המאה ה-20, כאשר הארכיאולוגים הלגה ואנסטין אינגסטד חשפו בקנדה שרדי נפחייה ובתי מגדרים בסגנון נורדי מובהק. החפירות הוכיחו מעל כל ספק, הווייקינגים הקדימו את שאר אירופה בחצי מילניום. המסע של לייף אריקסון נותר עדות ליכולת הניווט הפנומנלית ולרוח ההרפתקנות של עם שהעז להפליג אל קצה העולם ולגעת בו.